לתבוע אותי על 100,000 שקל. יותר. כן, אני יכול לעשות את זה. אם אתה תגש ביותר, אתה כבר סובר את הרוב. יהיה, אז לפעמים לא מעניין. בסרטים ממתי, אתה אפילו לא יכול להגיד. מה אמרת? חכה. כי יש לנו את האקסטרה דאב, הם משלמים 100 שקל כל חודש, בשביל שיהיה להם את המתי. אתה רוצה גם לשלם 100 שקל 100 כסף שנה כל חודש? יופי. לא זה ולא זה. טוב, אתה לא רוצה בכלל? לא יכול. טוב, בסדר. לך שזה תמיד. גם לך שזה תמיד, כי אתה לא רוצה לשחק דיבור. כי אני עסוק. אתה תמיד עסוק. ברור, ברור. מה, באיזה שעה יוצאים? 4-3? למה?
wedding's prime. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go? Что, давай. Spero da restare. ראית אותו? כן, זרקתי אותו, לא מפונצ'ר. למה? כאילו, העפתי אותו בטעות. תחפש אפילו, לא תמצא. Turn sharp right. 400 yards. Turn right. תגיד לי איפה. זרק, עדי, הוא העפתי בטעות. אני סופר לך. טוב, בסדר, אני לא יודע איפה הוא. תחפש אותו, בטח אמא שמה אותו איפשהו. להתקשר להם. תוכי. אבל היא, הפלאפון שלה פה. יש לך דקה. סבבה, תספור עוד 100, זה דקה. עד 90. איך? כן. לא. דקה זה 60. הנה מצאת הרכבת. רוץ לשם. אולי לקרון השני תרוץ. אולי רצת לא נכון. לא. על מה נגעת, יא דביל? זה הרס את כל הסרטון. אני כל כך מגביש אותה. יש אותה. מה אתה עושה? זה מסילת הרכבת. זה פסילת הרכבת. זה מסילה. איזה תינוק. דווי. מה זה טוב שתמצא את הרכבת? אף אחד לא מצא בסרטים את הרכבת הזאת. רק אני אמצא, נכון? מצאתי כבר. אני כבר יודע למצוא. אתה אף פעם לא מצאת. דווי. וואו! איזה מהכמה. דביל. תורי. תורי. לא, רגע. תורי. תספור עד 60 ותאמר לי. 9. 60! 8. שוב! 7. 6. 5. למצוא לך את הפסילת הרכבת. 3. יש שם את הים! איפה? שם, כן, שם. דווי! תיכנס לתוך הים. זה כיף כל כך. תורי! רגע. בוא נסגור. כך. סטיפה זה יפה. הפסלתי. כמה דקות? תתחיל לך מההתחלה. טוב. רגע. התחלתי. די נו. לא, חכה. תעשה מההתחלה. התחלתי, עשיתי חדש. אתה לא... אל תדבר, שומעים אותך אבל שומעים. אני עושה עוד חדש. טוב, בסדר. באמת. הנה, תראה, חדש. התחלנו? כן, נו, מהר. אל תבזז. 100 yards. Давай, мрачный что? Давай. עוד 5 דקות תורי. לא! כן, טוב, בסדר, סליחה. תסתכל איך אני נוסע, תסתכל איזה רגוע. תסתכל איזה רגוע אני, תסתכל. טוקי. די כבר! דווי. די, נו.
לנו רכב. לא, אתה מבזבז זמן מהסרטון! די אבל! טוב, סליחה. יואו, זה זהב! בצ'אמפיון. מעניין, מי אתה חושב יקבל צפיות יותר? סלי או סלך? שלי. איך סלי? כי סלי זה מלא זמן, סלי זה לא מעניין, וסלך זה מאוד מעניין, אז אני אקבל פחות צפיות. טוב. You've arrived at your destination.
תמשיך. לא אין בעיה, זה לא. In 400 yards, turn left. Turn left. Turn sharp left. In 400 yards, turn right. Turn right. In 100 yards, turn left. In 400 yards, turn right. Turn right. Turn around when it is safe to do so. נו, תראה את האוטו שלך. אפילו אין לך גושית. להחליף רכב. Turn around when it is safe to do so. Turn around when it is safe to do so. Turn around when it is safe to do so.
Turn around when it is safe to do so. In 100 yards, turn left. Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In 400 yards, turn left. In 200 yards. נסע לארץ רחוקה, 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 רחוקה. מתי אנחנו נכונים לחיים? לא נחשוב. ניסה. שעה וחצי. למה אבל? כי מה מעניין? לא שעה. תראה את זה מרותני. או, 138. זה עולה, אתה לא יודע. אני בגלל במהירות. וואו. אומייגאד, אני ב-150 ומשהו, בר. או. רק מי שקונה את ה-200 יכולה שלי. רגע. מי זה? Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. Turn around when it is safe to do so. יש לי דלק לנצח.
Turn around when it is safe to do so. In 400 yards, turn left. Turn left. In 400 yards, turn right. Turn right. At the roundabout, take the second exit. טוב, זה עדי תורי. לא. ברור שכן. אני אגיע לעיר... רגע. פליז נו. יש לך עוד 2.5 דקות. פליז נו, אני רק מגיע לאנשהו. אין בעיה, יש לך עוד 2.5 דקות. לא. אתה היית בשתיים מהזמן שלי. כי יש לך... זה שלך. לא, ממש לא, אני אסגור לך. אני אסגור לך. לא, לא. טוב, אז רוצים עוד 5 דקות תורי. אני רק רוצה להגיע לעיר אחד. אני ראיתי... רגע, ג'ו, תקשיב. אז רוצה עוד 5 דקות, אם עדיין לא תגיע לעיר הזאת, אתה תכוון אותי. לא. טוב, אז... רגע, כשאתה מגיע לעיר, אז תורי, סבבה? הנה אנשים. Turn left. In 100 yards, turn left. At the roundabout, take the second exit. In 200 yards, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination. At the roundabout, take the second exit. In 100 yards, turn right. You have arrived at your destination.
ברקה. אבל לא תעשה לנו טוסט. תודה, דודי. מה אמא? בוא תכין לנו טוסט. את לא יודעת להכין? אני עושה דברים אחרים בשביל. טוב, דידי קח. דידי, אתה רוצה טוסט? לא. אני גם לא רוצה. אז עוד 5 דקות אני אעשה, תגידי. עם הטלפון כמוני. תראה את המדלים שלו. היית יכול לראות אם זה זהב או לא. לא, אני... זה רכב יפה. לא התחלת את הסרטון מההתחלה. זה היה הסרטון שלי. מה? נכתב גם הסרטון שלי. נכון. לא, אני עורך... אבל אתה גם תקבל... נכון, אני עורך את זה, דידי. אני עורך את זה והופך אבל את זה זה... נכתב גם הסרטון שלי. לא, עכשיו אני עצרתי את זה והתחלתי לחדש. כי אני אערוך את זה, דידי. אתה לא נגעת. נכון, כי אני עורך את זה. לעשות בגדים אמיתיים. ולא את הפיג'מה הזאת. עם הבגדים אמיתיים. למבורגיני אדומה. זה לא אימא, זה אונדה. מה אימא? אנחנו עושים משהו כזה לאכול, ירקות וטוב. עדי, זה לא בא לי טוב. אבל לא אכלתי צהריים. גם זה לא טוביני, אמרו מזה. עדי, שאתה רוצה את הטוסט פיצה האגדי שלי? כן. וואו. אז אולי אני מתכוונן ליציאה? הבן לבגדים. זה האוכל. אני אעשה לו תודה רבה שאתה חושב. הוא לא רוצה, נכון? הוא רוצה ביצה אם במחר. יש בזה דווקא לא כמו בפיצה, תודה. יכול לפתוח. רק בערב מסעדה אם אנחנו שנים שם, אז אני אפשיר בשתי דקות בפיצה. זה פיצה לא? כן, ואמא, סתם רציתי לבדוק פיצה נפות. סתם רציתי לבדוק את זה פנירית. אז כתבתי מתכונת פיצה נפוליאנית ב-24 שעות הדרכה. מה? יריד? אז איך מסתכל? נכון הם אומרים פיצות נפוליאנות ייחודיות, אז למה בסוף כתוב פיצה נפוליאנית ייחודית, וגם הם משתמשים באותו קמח באותו צבע. קוראים לזה קמח 0-0 לפיצה ולפסטה. וגם עוד מידע של מה אנחנו רוצים. זה סתם שתדעי שאם אנחנו רוצים לבוא לגיא זומר ולהכין על התדמית שלהם. ומה זה? לך, לא, מטוס. לא, אני לא אוכל טוסט. אתה לא עושה טוס? לא. אבל אתה לא חייב לתת בערב. אני אוכל פיצה. מספיק פיצה. טוב, גבינת. גבינת. בוא נסכים תפסיק את הפיצה, תפסיק את הפיצה. איפה זה? זה לא יספיע. לא, קודם אני רוצה לעשות לי פיצה. איזה שעות? אני גם צריכה ל2, ל3. בסוף, ברגע האחרון... לא, אפשר לקחת. ברגע האחרון מחליט שהוא רוצה עוד. אז אתה רוצה להגיד עכשיו... אז תשים את זה על חום נמוך כזה, שיהיה... מה זה חום נמוך? 60. אם את יכולה להפריד את זה מזה? תביא נייר מפייה. באמת אין לי ממש כוח לניסוי הזה. יאללה, ניסוי. ואם את שותפת את זה או שלא? יכולה לפתוח לי? הנה בערך ככה אימא? כן, עכשיו תביא... אני אעשה את זה. לא סתם קניתי גבינה רגילה ולא את הגבינה הזו, הגבינה של ה... רגע, אתה לא רוצה את ה... אז פרימיום? תחילת מעולה, אם הפיצה לא תצביע. אנחנו צריכים להיות שם עוד 2-3 ועד הערב, כאילו עד 6-7 אנחנו לא נוכל.
לא, חכי. תצאו שבעים, זה מה שאני מתכוונת, אתה מבין? תצאו שבעים, כי זה עכשיו סוג של ארוחת צהריים קלה, ורוצים. בערב נאכל יותר כבד. טוב, יאללה, זה מוכן לסוסטר. בפנים. לא. נשים את זה במקום. אז סתם שתדעי שאם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים, לא עכשיו, זה לא אוכלים שוב פעם פיצה. אבל אם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים להכין פיצה מול פיצה ירית על הטבעות. תוך כמה דקות אתה חושבת שזה יהיה מוכן בערך? שנראה שזה מוכן. עכשיו, אפשר לשים על 100. אני אשים את זה בחום נמוך, אבל עכשיו אני רוצה. לא, אני פשוט להפשיר את זה ב... נראה לי זה פחות טעים, אבל אני פשוט רוצה. עדי דוש. עדי. אל תצעק, אני רוצה לישון בתחת. לעשות לך טוסט, יש פה הרבה גם מובחר. אני משחק. לא, אני. זה התורי בכלל. עדי, זה התורי בכלל. זה לא משנה, זה תורי בכלל. ברגע זה אנחנו יכולים להתארגן ולצאת. אבל עדיין משהו נכתב בסרטון שלי, רק תזכור. אני יודע. אם הרבה לשמוע משהו מטורף. אפשר בגדים. את קולטת שסרטון של אבא של ליאור 20 דקות ו100 צפיות, זה כמו סרטון שלי עם 20,000 צפיות, כי עושה סרטונים ארוכים. אמא, איפה הכדורסל שלי? יופי. די, זה מעצבן. לא, הוא גם יושב עליי. עדי, גם לא תורך. די, נו, אמא, זה מעצבן, הוא שוכב. אני חושבת. די, אמא, זה מעצבן. טוב, לא נצא היום בתל אביב. לא, אנחנו סתם נתעכב, אפשר לצאת. אבל לידי נשאר משולש פיצה מאתמול. עשינו לך טוסט פיצה, טעים. אני מתכדרת בך. ככה, לידי. לא, הם ישנים שם. אז אני במחשב עם הירקות. מה אם לי להשאיר קצת? מה? לא, על הספה, לא על הספה. עזוב, לך למחשב, עדיף. אם אני יכול גם קצת ירקות. יואו, אתה חייב לעבוד את זה. הראיתי לי. תגיד לי שאתה מסיים, אוקיי? טוב. אמא, בערך כמה דקות לוקח לפיצה, את חושבת? אבל היא מוכנה. 10 דקות חצי. אמא, רק כמה דקות, בערך. אני לא עובדת עליך, אני יודעת.
רוצה גם אבל למה המשחק שלי נדפק? זה בטח עכשיו במשחקים, ובתחילה להתקדם כאילו ליציאה, אבל לא כל כך מקדם אתכם אחרי משחקים. אתה רוצה את הביצה עכשיו עם הטונה? כן. או שאתה לא רוצה אותם? לא, אני לא. לא, אתה לא רוצה. אז אני עושה לי סלט עם טונה. אם אתה רוצה, אני לא נוגעת לך בטונה. רגע, יש נתונה אחרונה. נראה לי, לא? אז אני עוד לא יודע. אל תעשי בינתיים נתונה. טוב. לא הספקתי גם לקנות את זה, לא נסע, אני אעשה בגלל נושא שלנו. תבדוק אם הפיצה שלך מוכנה. מה? תבדוק מה אני בפיצה שלך. את יכולה רגע לשים לנו? ואת לא מוכנה עוברת? בוא נעשה יאללה, צהריים וזזים. 5 ו-6 כדי להתברבר, אבל עכשיו אנחנו רוצים לצאת. קריס פרימה. אז אם תבדוק, אתה יכול לגעת. לא, אבל המדינה עדיין קפואה. אז לא. זה צריך להיות במיקרו, אמא. תוציא תשים במיקרו, בסדר? אמא, כן, נראה לי אני רוצה גם טוסט פיצה. אתה יכול לעשות על פשרה, אמא? שמים את זה ככה עם צלחת. היא צלחת. שאלה. שאלה טובה, נכון? תודה, תודה. בסדר, שלך. תסגור, זה קרינה שבולטת עליך, תסגור. כמה שניות עושים את זה בהפשרה? דקה? איזה בייגל טעים! רגע, אפשר בייגל כזה. תאכלו ביחד, כזה תעשו. בואו, אמא, תראי, זה נתקע לי, הוא עד הפרעה. רגע, אני בסדר, סתם חבר'ה, בואו אני אעשה לך טוב טיפה ואני אעשה לסגור. כן, אבל אני בנסוף פיצה. טוב במיקרו, אבל יש. בואי נשמע הבייגל הזה. וואו. כן, טובים. בוא נעשה, אפשר בינתיים, אפשר לאכול רבע אחד. מה? או שלהשאיר להביא. אפשר, לא יודעת אם אני אותך עד לכם. אם הוא רוצה, שיכול. תני לו איזה 5 דקות להתמלא הבעיה היא מהר. שאם הוא תקוע על סרט, אז הוא לא יוכל, ואז יהיה רבע שעה, שישגע אותו. מה שמעניין אותי, זה מה יותר טעים, הפיצה הקבועה או פיצה טריה. אני רק לא עושה את זה לפני 2 דקות.
עכשיו את הדוס תשים לך עם טונה, נכון? כן. ועם ביצה קשה? לעשות. כן, עדידי. חיים עושים את זה. דימו תאכל. לא מוכן. כי זה עולה כסף, עדי. תזמין את עדי לאכול. עדי, בוא לאכול. משהו לא רעב. תגיד לה שאנחנו לא נוכל לנסוע. מה, למי זה? אז תגידו שאנחנו לא נוכל לנסוע לנינטנדו. אין נינטנדו. חבל. מה את מחפשת? חשבתי שהיה בטונה. תגידו לו שאם הוא רוצה נינטנדו, אז שיבוא. אם הוא רוצה להתנדב, אז תבוא. ככה זה יותר ברור לו.